טוב, השם עזרנו, בעזרת השם כמה דברים. הדבר הראשון שצריך לזכור עכשיו, אנחנו נמצאים בימים האחרונים, אנחנו נמצאים בפרשת ראה. הימים האחרונים לפני חודש אלול, בעזרת השם, יום שלישי, הכוונה ליל יום שלישי, זאת אומרת, יום או שני בלילה, מה שנקרא בשפת העם הקרוב, אנחנו מתחילים את החשבון נפש שלנו, מתחילים סליחות. סליחות זה לא אמירת סליחות בלבד. האמירת סליחות, התפקיד שלה הוא קודם כל להתחיל חשבון נפש. כל אדם שיש לו עסק יודע שצריך לעשות מאזן שנתי. כמה התקדמתי השנה, או הפוך, לא התקדמתי השנה. יכול להיות שהשנה הזאת במקום להתקדם, נסוגתי. מה אני צריך לפתח, מה אני צריך לברוח ממנו. העסק היקר ביותר שיש לאדם זה את עצמו. ואדם חייב בעסק הזה לנהל אותו כמו שצריך. אחד מהדברים החשובים ביותר בעסק הזה שנקרא האדם עצמו, לעצמו, צריך להיות שמחה בעבודת השם שלו. צריך לדעת כל מה שאנחנו עושים כל החיים שלנו, זה דרך שאנחנו מצפים להתקדם בה, כדי שיהיה לנו טוב. עכשיו, מהי הגדרת הטוב שלנו? הגדרת הטוב היא מחולקת לכמה חלקים. הגדרת הטוב לבן אדם שאין לו כלום, היא הגדרת טוב נמוכה מאוד. הוא רוצה שיהיה לו לחם לאכול ובגד ללבוש. בן אדם שזו הגדרת הטוב שלו, ברגע שיהיה לי לחם לאכול ובגד ללבוש, מה הוא חושב לעצמו? כשאני יהיה לי לחם לאכול ובגד ללבוש, אני אוכל להישאר רגוע, בנחת, בשמחה, בטוב לבב, שום דבר לא יפריע לי בחיים. אבל כשהוא הגיע למצב של לחם לאכול ובגד ללבוש יש לו, הוא כבר לא מסתפק בזה, הוא צריך להבטיח את הלחם לאכול ובגד ללבוש של מחר. וברוך השם, הוא הצליח ועסקיו פורחים, והוא מצליח גם להגיע לעסק הזה, שגם המחר שלו יחסית בטוח, כבר לא מדאיג אותו. מה מתחיל להדאיג אותו? כבר שלב יותר משמעותי. מתחיל להדאיג אותו הערכה בחברה, איך מתייחסים אליו, כמה הוא שווה, איך הוא נראה. עכשיו זה כבר לא מספיק שיש לי מכונית, אלא איך היא נראית. עכשיו לא מספיק נעליים שהן נוחות, אני צריך גם שהן יראו יפה. התקדם וגם בזה הגעתי למצב שאני ברוך השם רגוע בעצמי. אני מרגיש שהגעתי לדרגה מסוימת, לדרגה שהאדם שם וכיוון לעצמו. מה הוא רוצה מכאן ואילך? הוא מתחיל לרצות שהדברים יכירו את הערך שלו. לא רק את מה שהוא נראה, אלא קצת מעבר. הוא רוצה לעשות דברים שישפיעו על אחרים. הוא רוצה השפעה על אחרים. עכשיו צריך לדעת, בן אדם שמשפיע על 10 אנשים, לא יסתפק בזה. הוא רוצה להשפיע על יותר. עכשיו, כלל פשוט יהיה בידינו. כל הדברים האלה, זה דברים שהם חיצוניים לאדם, ולכן לעולם, כמה שאדם יעשה, כשהוא הגיע ללחם לאכול ובגד ללבוש, הוא באותה שנייה איבד
את הסיפוק הזה מלחם לאכול ובגד ללבוש, והוא עובר לשלב אחר. וזה מה שיפריע לו בחיים. הדברים האחרים יפריעו לו כמו מה שהפריע לו לפני כן הלחם לאכול ובגד ללבוש. עד כדי כך, יש מחקר ידוע שאדם שזוכה בסכום גבוה בלוטו, זה משנה לו את ההרגשה לכ3 חודשים. 3 חודשים הוא מרגיש טוב עם עצמו. נדבר איתכם על זכיות, גם אם הן זכיות גדולות. לא נדבר על זכיות בלוטו במשהו שיכול לשנות קצת. גם בשינוי משמעותי. באדם זוכה ב$500 מיליון בארצות הברית, והשינוי הוא הפך להיות אדם, לפחות בתפיסה שלי כאדם שאין לי מושג מה זה $500 מיליון. זה נראה לי מעל התפיסות שאני מחפש בחיים. אין לי בכלל ובכל זאת, 3 חודשים. לא חצי שנה, לא שנה. 3 חודשים זה הממוצע לחזרה למצב רוח הקודם שהוא היה בו. זה דבר שהוא קצת מפחיד. כי אם כל מה שיש לנו להשיג זה 3 חודשים, אז אנחנו צריכים לדעת שהאפשרות שלנו והחלומות שלנו בבנייה שלנו יכול להיות שמאמץ לא בכיוון הנכון. אנחנו מתאמצים, וכל אחד מאיתנו מתאמץ להתקדם בחיים, כל המהות שלנו בחיים זה כדי להתקדם. אבל יש דבר אחד שיכול לשנות את המשוואה הזו, וזה הפסוק של הפרשה שלנו פותח, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני נותן לך היום, ראה, תסתכל, אני נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אגב, את הדבר הזה אני רוצה להסביר. רבותינו שואלים, הפסוק הזה סותר את עצמו. למה? כתוב ראה, מי זה ראה? יחיד. אנוכי, הקדוש ברוך הוא, נותן לפניכם. אז זה יחיד או רבים? זה פעם אחת יחיד ופעם אחת רבים. אז צריך לדעת שפשט הפסוק, זה הקדוש ברוך הוא אומר, כל אחד צריך להסתכל על עצמו, אני נותן לכולכם, אבל כל אחד צריך להסתכל על עצמו, אני נתתי לך. כל אחד ואחד מקבל בפני עצמו מהקדוש ברוך הוא. וזה צריך לדעת שתפיסת, המשנה כותבת, שאדם צריך להסתכל על עצמו כיחיד מול הבורא. הכוונה היא, הקדוש ברוך הוא בכל דבר מכוון אליך. וצריך לדעת שאדם שחי ככה, החיים שלו הם במשהו יותר קלים. למה במשהו הם יותר קלים? כי כשהחיים עוברים לפנינו כדבר כולל, אנחנו מסתבכים עם כל דבר שקורה בעולם. אבל אם החיים עוברים לפנינו ואנחנו יודעים שהם מכוונים, כשאנחנו יודעים שהם מכוונים, אנחנו יודעים להתמודד מול הדברים. ניתן דוגמה לדבר, פשוטה. אתה הולך בדרך, עובר בין מכוניות, ופתאום מישהו קופץ עליך ועושה לך צעקה. הרבה ילדים עושים את זה אחד לשני. מה קורה? אתה נבהל. ואז אתה רואה אותו, צחוקים, יופי. אבל מה קורה אם אתה דקה לפני כן, שמת לב שהוא הלך והתחבא לך שמה? הוא מחכה לך שמה. כשהוא עושה קופץ, אתה יכול להחזיר לו קפיצה. למה? אני מוכן לזה. צריך לדעת שכשאתה יודע שהעולם הוא תבנית, ויותר מזה, אני אספר לכם סיפור שאולי ממשיל את זה יותר. כשאתה מוכן לדבר, היכולת התמודדות שלך איתו היא הרבה יותר משמעותית.
אפילו בדברים שהם יותר נוגעים לנקודות עיקריות אצלנו. יש, לכל אחד מאיתנו, יש לו מלחמות עצומים בפנימיות שלו, בין כל מיני רצונות והרגשות. ואנחנו דיברנו מקודם על זה שאם יש אדם שהוא מצליח ועשיר, אז אחד מהדברים הגדולים שלו, כבר לא מדאיג אותו, לא על לאכול, מה מדאיג אותו? אז יכול לדוגמה להדאיג אותו הכבוד שלו. עכשיו צריך לדעת, גאווה זו מחלה מגונה. כבוד זו לא מחלה. כבוד זה דבר חשוב. יש הבדל ביניהם, אני לא הולך לעמוד בשיעור הזה על ההבדל בין הנקודה הזו של כבוד לגאווה, אבל אדם הרבה פעמים מערבב בין כבוד לגאווה. עכשיו יש אדם שהוא נותן לאיזה מוסדות של איזה קבוצה חשובה, נותן למוסדות שם הרבה, והוא כולם ככה מעריכים אותו ומכבדים אותו. כל פעם שהוא מגיע להתפלל, נותנים לו עלייה מכובדת. ויום אחד הוא מגיע לרב, והוא אומר לו, הרב, אני יודע בעצמי שעם כל מה שאני נותן ועושה, אבל יש לי בעיה חמורה. והבעיה החמורה הזו, שאני יודע שבתוכי אני גאוותן. איך אני יודע שאני בתוכי גאוותן? אני רואה כל דבר שלא הולך בדיוק לפי מה שרציתי ולפי מה שכיבדו אותי, אני מתעצבן, מתפרץ, בצורה לא נורמלית. אני יודע בעצמי את הדבר הזה, מה עושים? הרב קורא לגבאי של הקהילה, אומר לו, בשבת הזאת, אתה לא נותן לו מפטיר, אפילו שיש לו קול יפה ושבדרך כלל כשהוא מגיע הוא מקבל מפטיר, אתה נותן לו במקום זה עלייה פשוטה, או נותן לו לעשות אצל האשכנזים יש גלילה. גלילה זה הילדים עושים. אז כמו אצלנו, אתה נותן לו להוציא את הספר הפטרות. כן? או לשים את הרימונים. הגבאי היה לחוץ מזה, הוא יודע שהבן אדם הזה גם עושה בלגן, וגם הוא עוזר לו הרבה. אז לפני כן, הגבאי אמר, הרב לא אמר לי לא להגיד לו לפני כן. אני לפחות יסביר לו מה אני עושה. אמר לו, אני לא יודע מה קרה, אבל הרב אמר לי שלא להעלות אותך מפטיר ולהעלות אותך באיזו עלייה ככה פשוטה. ובאמת, מגיע שבת, זה מה שהוא עושה, נותן לו, והוא סותם את הפה, עובר את השבת, מוצאי שבת, הרב קורא לו, אומר לו, ידידי הדבש, אתה אמרת שיש לך בעיה של זה, אני ראיתי, העלו אותך בעלייה של ילדים, ולא רק זה, סתמת את הפה, לא אמרת מילה, לא התלוננת, הסתדרת, אנשים, אומר לו, כן הרב, אני אגיד לך את האמת, הגבאי לפני כן אמר לי את זה, ואני ידעתי, הבנתי שאני דיברתי עם הרב רוצה לעשות לי קצת חינוך. אז אני סתמתי את הפה, אבל אם לא הייתי יודע מה היה קורה. כשזה היה הצגה, שיתפתי פעולה. אומר לו הרב, אני ידעתי שהגבאי יעשה את זה. אבל מה שאני רציתי שתלמד, זה שכל החיים הם הצגה. מה הכוונה? ואת זה אנחנו צריכים לדעת. החיים, יש בהם חלקים, שהם הצגה. מה הכוונה הצגה? חס וחלילה. האדם צריך להישאר ולהיות ולשאוף להיות כמה שיותר אותנטי. כמה שיותר אמיתי עם עצמו, צריך לדעת, זה מאוד מאוד קשה, ולא סתם זה מאוד קשה, אנחנו מורכבים מחלקים שונים. ובגלל שאנחנו מורכבים מחלקים שונים, אנחנו יודעים שהאדם מורכב מגוף ונשמה. הגוף והנשמה זה שתי חלקים שהשאיפות שלהם הן סותרות, עד כדי כך שבן אדם יכול לראות את עצמו רגע אחד במצב של לעזור, לסייע, לתת לאחרים, ורגע אחד הוא במצב של לקחת, של לריב על דבר קטן. רגע אחד הוא במצב של תפילה וחיבור לקדוש ברוך הוא, רגע אחד הוא במצב של עבירה. רגע אחד הוא בצום, כן?
לא אוכל, לא שותה ביום כיפור, בהתעלות רוחנית, ורגע אחד הוא במריבות עם השכנים שלו על שטויות והבלים. זה בן אדם. עכשיו, כשבן אדם אומר לעצמו מי אני, אז צריך לדעת. אנחנו מורכבים מתערובת של חלק טוב וחלק פחות טוב. חלק, עכשיו, התפקיד שלנו בחיים הוא לא לייצר הצגה. התפקיד שלנו הוא להכווין את עצמנו, להילחם, להגיע למציאות שהטוב שבנו הוא המנצח. עכשיו, לא תמיד הבעיה, מתי זה הצגה? כשהטוב שלנו והטוב שאנחנו מאמינים בו סותר אחד את השני. מה הכוונה? לדוגמה, אני מאמין שטוב לי עכשיו להתנהג בצורה לא טובה. למה אני מאמין ככה? או, אז יכול להיות שזה לא אמונה שלי סתם, אלא תאווה, אבל יכול להיות שאני מאמין שאם אני אתנהג ככה יהיה לי יותר כסף, ואני רוצה יותר כסף אם אני אתנהג בצורה שהיא לא הוגנת. כן? אבל אני מאמין שגם צריך להיות בן אדם ישר. אבל לעומת הרווח הישיר, אני מחבר את זה, ומה יוצא לי? אני רוצה את הצד הזה. אבל אני אומר לעצמי, רגע, אני נמצא פה בחברת החברים שלי, ולא מתאים שאני אתנהג בצורה כזאת שעושה התנהגות לא נאותה. אז מה? אז אני אגיד לעצמי שאני עושה הצגה. לפעמים יכול להיות שהצגה כזאת היא הצגה נכונה. זה אומר לפעמים אדם צריך לשים את עצמו במצב שהוא לא יוכל להפיל את עצמו. למה? כי אין מה לעשות, אנחנו מורכבים מעליות וירידות. עליות וירידות זה אומר יום אחד אני יושב מה שנקרא לבד, במצב רוח לא טוב, ויום אחד אני נמצא במצב רוח טוב, יום אחד אני נמצא, אנחנו בני אדם עם עליות וירידות. ובשביל שהחיים שלנו קורא להם הצגות, הכוונה היא, הקדוש ברוך הוא מסדר לנו כל מיני מכשולים או לא מכשולים, ניסיונות בדרך שלנו, כדי לעצב אותנו. כשאני יודע שמשהו עשיתי, כשהוא הצגה, זה לא נורא. אבל אני צריך לדעת, מחר אני צריך לעבוד על עצמי בכיוון היותר נכון, כדי להכווין את עצמי שזה יהיה אמיתי. עכשיו צריך לדעת, הדבר הזה הוא חלק אחד. יש חלק שהוא קצת יותר קשה. החלק הקשה יותר זה השחיקה בעבודת השם. שחיקה בעבודת השם, ואת זה אני בעיקר רציתי שנעסוק היום. אנחנו מסיימים שנה, מגיעים לקראת חודש אלול לחשבון של כל השנה. וכשאדם יש לו שחיקה בעבודת השם, אז הוא מרגיש, הדברים, זה דבר שהוא עול עליי, וזה דבר שהוא עול עליי. נניח, באדם שמתפלל, 3 תפילות ביום, זה קשה לי. נכון, שאדם שנכנס לסדר יום שלו ולהרגל שלו, זה כבר נהיה חלק מהיום שלו. אדם שמתחיל לשמור שבת, מקבל על עצמו שבת, זה קשה לו. נכון שאדם ששומר שבת, וזה תמוה בו, אומר, יגיד לך בצורה פשוטה, אי אפשר לחיות חיים בלי שבת. זה הזוי שבן אדם לא שם לעצמו פוס באמצע שבוע, לא אוסף כוחות נפש, לא מקבל אווירה של שבת. מי שקצת מבין יותר, לא חי חיי משפחה, לא עוצר לעצמו את המציאות של החיים, לשינוי התבוננות, לא יכול. אבל אם לא, אם אדם לא הכניס את זה לעצמו, כל דבר בעבודת השם,
וזה יכול להיות אדם נותן צדקה. כל דבר שאתה מאמין בו ועושה אותו בהתלהבות, ועושה אותו במרץ, יכול לקרות שאם הוא לא נטמע בך, שהוא שוחק אותך, ואז עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, ואז זה נהיה קשה. עכשיו קשה, פעם אחת זה לא נורא. נניח, אתה באדם שמתאמן בחדר כושר, ואתה יודע להרים ביד, הרמה, לא יודע מה, סתם סגירה של היד, לא יודע איך קוראים לזה, אבל אתה יודע להרים 15 קילו. עכשיו 15 קילו להרים פעם אחת, פעם שנייה, אבל אם תעשה את זה 15 והחזרות שלך הם בדרך כלל 12 פעמים, כן? 12 כפול 3, חזרה סטנדרטי או 12, אבל אתה תעשה את זה במקום 12, תעשה 20 פעם. אתה תראה שפתאום אתה כבר לא יכול. רגע, אבל זה אותו אבל כבר גמרתי את הכוחות שלי. נגמר לי הכוח. תפסיק קצת, תחזור חזרה, תראה שיש לך שוב כוחות. צריך לדעת שיש דברים שהכוח שלנו נשחק. נגמר לנו הכוח. וצריך לדעת שעבודת השם היא לא אמורה להיות דבר ששוחק. מפחיד מאוד, אבל יצא לי השבוע לדבר עם קבוצה של מורים מחנכים בעם ישראל, שלוקחים את התפקיד של חינוך כעבודה משמעותית. וכמה מהם היו צעירים, כמה היו מבוגרים יותר. כשנדבר צעירים זה אומר חבר'ה בני 25-30, כשנדבר מבוגרים אני מדבר 40-50, לא הכוונה היא... אבל אלה שגיל 25-30, בהתלהבות של לפני תחילת שנה, והשאלות שלהם היו שאלות של התלהבות, של מה עושים בדברים מסוימים. החבר'ה המבוגרים, עיקר הזה, איך אנחנו מוצאים שהעבודות יהיו יותר קלות. כשהשוויתי ביניהם, מה אתה רוצה? אנחנו שחוקים. אנחנו שחוקים. עכשיו, ממה אתה שחוק? שחיקה, איך דבר נשחק? כששתי דברים משתפשפים. דבר שמשתפשף בדבר, הוא נשחק. כשאתה בא ועושה את המלאכה שלך, אבל היא מתנגשת לך, וזה לא משנה במה. זה מתנגש במשהו אחר, כל דבר שאתה עושה אותו והוא מתנגש במשהו אחר, שהוא שוחק. עכשיו, אם זה תנועה חזקה מדי, או התנגדות חזקה מדי, השחיקה יותר חזקה. מה זה להם? כלל פשוט יהיה לכם. וזה, הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו בפרשה, כמה דברים, לפחות 3 פעמים, שהתורה חוזרת על זה. אני אקרא, והבאתם שם עולותיכם וזבחיכם, מעשרותיכם ואת תרומת ידכם ונדריכם ונדבותיכם ובכורות בקרכם וצונכם, ואכלתם שם לפני אדוני אלוהיכם, ושמחתם בכל משלח ידכם, אשר ידכם אתם ובתיכם, אשר ברכך אדוני אלוהיך. עוד הפעם, והיה המקום אשר יבחר השם וכולי, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם, אתם ובניכם ובנותיכם ועבדיכם ואמותיכם והלוי, אשר בשעריך, כי אין לו חלק ונחלה איתכם. עוד הפעם, כי אם לפני אדוני אלוהיך תאכלנו, במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך, אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך והלוי אשר בשעריך, ושמחת לפני אדוני אלוהיך בכל משלח ידיך. כן? התורה מלמדת אותנו 3 פעמים, פעם אחר פעם, כל פעם זה קצת שונה, אני לא הולך להיכנס בדיוק להבדלים, אבל המרכז של הדבר, אתה צריך להיות שמח בזה, ולא רק שאתה צריך להיות שמח בזה, אתה צריך להיות שמח וגם הסביבה שלך. בחלק אתה ובחלק הסביבה שלך. עכשיו, איך בן אדם שמח?
כשהוא עושה פעולה שהוא מאמין בה, ושאין לו התנגדות פנימית. אין משהו שהורס אותו מבפנים. אין משהו שאומר לי, אל תעשה, או אתה לא טוב, או כל מיני סיפורים שאדם מספר לעצמו, שהדבר שהוא עושה יכול להיות אחרת, או יכול להיות חלומות אחרים ודמיונות אחרים, שיעשו בצורה שונה. כשדיברתי עם החבורה הזו של המחנכים, דיברנו על שחיקה, אז אחד מהם סיפר סיפור מפחיד. הוא סיפר שהוא היה עם אשתו אצל רופא. וכשהם נכנסו לרופא, הרופא היה כמעט עם עיניים עצומות. הוא היה ככה, אז הוא שאל את הרופא, מה קורה איתך? מה, אתה צריך עזרה? אז הוא אמר לו, לא, אני לא צריך רופא, ברוך השם הכל טוב. הבעיה היא שהשעות שנותנים לנו, הן שעות לא הגיוניות. ואני רודף אחרי הזנב של עצמי, ואני בערך 20 שעות עבודה רצופות, ולא היה לי בכלל זמן לנוח, כי היה הרבה לחץ, אז אני עייף. עכשיו הוא אומר, ואל תשאל אותי אם זה לא גורם לבעיות, זה גורם לבעיות. זה המציאות, זה המציאות של התנאים שלנו. אבל אז הוסיף משפט שזה מה שהוא התכוון לספר לי אותו אחד. הוא אומר לו, תשמע, כל העייפות אני יכול להסתדר איתה. הבעיה היא שזה שוחק. כי אני יודע, רציתי להיות רופא, כי זה היה החלום שלי. אבל אני יודע שזה בא על חשבון הבית שלי, ואני לא רואה את הילדים שלי. ואז אני חושב על זה. ואז נהיה לי קשה. ואז אני מקבל עייפות. ואז לא בא לי לעשות את מה שאני עושה. אבל אני עושה, כי יש משכורת ואני צריך להחזיק את עצמי, ואני צריך, וכבר נכנסתי לתהליך הזה. אבל אני כל הזמן, וזה העייפות הזאת, היא לא רק העייפות החומר, אלא כבר אין לי כוח. והדבר הזה צריך כל אחד מאיתנו לשים לפניו. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. אדם צריך לדעת, לשים לעצמו שיש ברכה בעבודת השם, אבל צריך לדעת לעשות אותה, ואדם צריך לדעת לנהל את עצמו כדי שזה יהיה ברכה. ועיקר הדרך שזה יהיה ברכה, זה לדעת לעשות את זה נכון, לדעת לעשות את זה מאוזן, ויותר מהכל, לכוון את עצמו, להודות לקדוש ברוך הוא על מה שאתה עושה וזוכה לעשות. צריך לדעת, כשאדם מודה, מכוון את עצמו להודעה ומוצא על מה להודות, ויש כל הזמן על מה להודות, אבל מודה, לא תודה של פולנים. תודה של פולנים? תודה שלא יותר גרוע. לא. יש כאלה, אתה שואל אותה מה המצב, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עושה איתי הרבה חסדים. למה? שואל אותו מה החסדים? תראה, היום נסעתי ועשיתי תאונה ויכלתי למות. והקדוש ברוך הוא הציל אותי. הוא שקרן. מה הכוונה הוא שקרן? הוא מספר את האמת, אני מתכוון, הוא שקרן בהודעה שלו. כי אין לו אומץ להגיד, הקדוש ברוך הוא סיבך אותי היום. אז מה הוא עושה? הוא מוצא את עצמו, הנה אני מודה. לא. לא זו דעה. וזה לא דרך להודות, והרבה אנשים נופלים בדבר הזה. צריך לדעת להודות לקדוש ברוך הוא, תודה רבה הקדוש ברוך הוא, שהבאת לי את רונל ואת אביב לשיעור, שזה עשה אותי שמח. נתן לי עוד חיות במשך היום, נתן לי כיף. זה דבר קטן, אבל כשאתה, לא דבר כל כך קטן, אבל תתמקד בכל מיני דברים קטנים שיש לך, להודות, אתה תראה שאוטומט, הנפש שלך רואה טוב. לא רק רואה, הרואה טוב זה דבר מצוין.
אבל העיקר הוא מרגישה טוב. כשאתה מרגיש טוב, ההתחככות הפנימית שלך מזוהה. אתם יודעים מה הכוונה ההתחככות הפנימית מזוהה? אתה מבין מה טוב ומה לא בסדר במה שאתה עושה. כי הרי אני יודע שאני עושה משהו טוב. והנה אני מרגיש שאני מתחכך, שמשהו מפריע לי, שהנפש שלי לא שמחה. כשאתה לומד להסתכל, כשאתה לומד להודות, זה לא שפתאום הכל מסתדר. קודם כל, הקדוש ברוך הוא משפיע חסד למי שמודה. זה ודאי דבר חשוב. אבל לא זה העניין. יש עניין שהוא חשוב ביותר, שכשאני לומד להסתכל ולזהות הרגשה של טוב, לא לשקר על עצמי. יש כאלה שמומחים בלשקר על עצמם. מי שמשקר על עצמו ומודה על בעיות ואומר שזה טוב, הוא מסתבך עוד יותר, כי כל מה שקורה לו זה בתוך הנפש, מתחיל להתחרבש עוד יותר, והוא לא יודע לזהות את זה, כי הכל טוב. זה לא שהוא יודע לראות טוב, אלא הוא אומר לעצמו הכל טוב, ואז הסתירה הפנימית, הכאב הפנימי, נהיה חזק יותר. הוא משתפשף יותר וכואב לו יותר, ובסוף הוא נשחק. אז גם אם הוא מגיע עם הרבה רצון, עם הרבה מרץ, עם הרבה אמונה, אף פעם אין אדם שהוא מונוטוני, הוא תמיד בכוחות שלו. הרי יש נפילות. לעומת זאת, אם האדם לומד להסתכל על הטוב, אז הוא יודע לסנן את הטוב ולהוציא את הדברים שמפריעים. אז נכון, יש התחככות, ואז הוא מבין, רגע, בשבת כל כך טוב לי, אבל חסר לי המשפחה כשאני שומר שבת ואין לי טלפון, ואז הוא לומד לקפוץ לסבתא שלו יום לפני כן ביום שישי, והוא יושב עם סבתא שלו שגרה רחוק, ונהנה לא כשיש בלגן ולא כשזה. והוא מסדר לעצמו את הדברים בצורה שהיא כן נכונה לו וכן טובה לו, שהטוב נהיה בנוי טוב. למה? כי הוא יודע לסנן טוב, הוא יודע להסתכל על מה עושה לי טוב, הוא יודע לראות, וזה על ידי שאדם מתבונן. אני אומר, כל אחד צריך לשים לעצמו, כל בוקר, אתה קם בבוקר, מה עושה? מודה אני לפניך מלך חי וקיים שחזרת בנשמתי בחמלה רבה אמונותיך. בדרך כלל, רוב האנשים אומרים את זה בריצה, לא שמים לב וממשיכים את היום. תתבונן ותגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על זה כמה דברים קטנים שקרו לך אתמול, או לפני שאתה הולך לישון, אתה אומר קריאת שמע, תגיד תודה על דברים קטנים, אבל דברים שיחייבו אותך לשים לב, על שימת לב, על, לא יודע, פלוני היום מאיר לי פנים, היה לי איזה משהו, כל מיני דברים קטנים, הדבר הזה ילמד אותך לסנן. עכשיו, כשהדברים קטנים, אז הם לא מסובכים, אין להם דברים שהם מתחככים איתם. ואז אתה לומד, וברגע שבעזרת השם, אדם יראה שהוא ניקה את עצמו מההתחככות הפנימית, הוא מגיע לבשמחת בכל הטוב אשר השם אלוקיך נותן לך. השם ישמור אתכם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפי כך הרבה להם תורה